מתכונן להמריא. נדפוק במלך, נדפוק לו בראש. 1, 2, 3, כמו ברומא, כמו בפריז, כמו באמריקה. נדפוק את הכהה, נדפוק את הבהיר, נדפוק את הראש חזק בקיר. ניקח כדור, ניקח משקה, ניקח זריקה, כמו באמריקה. נדפוק את הנסיכה, זה עולה 200 שקל, ונבכה עם ההמנון והנפת הדגל. ניתן לילד שיושב מול המסך, ניתן לו קצת כסף, נגיד שזה כך, כמו באמריקה, כמו באמריקה. אבל את רוצה לנסוע נמלחמה בלעדיי, רוצה לנסוע לטבריה בשבת, רוצה לנסוע לטבריה. נדפוק במלך, נדפוק לו בראש. 1, 2, 3, כמו ברומא, כמו בפריז, כמו באמריקה. אוי יו, צ'ודו בלק. נדפוק את הראש חזק בקיר. ניקח כדור, ניקח משקה, ניקח זריקה, כמו באמריקה. נדפוק את הנסיכה, זהו. Чудо чудом уцелело. ניתן לילד שיושב מול המסך, ניתן לו קצת כסף, נגיד שזה כך, כמו באמריקה, כמו באמריקה. אבל את רוצה לנסוע לטבריה בלעדיי, רוצה לנסוע לטבריה בשבת, רוצה לנסוע לטבריה, רוצה לנסוע לטבריה. Вот чудо швед летает. Пошла. Нет. Тут вот это раз. אבל את רוצה לנסוע לטבריה בלעדיי, רוצה לנסוע לטבריה בשבת, רוצה לנסוע לטבריה. שמור כיוון גל. ברומא. שימו לב, גם קזה. תודה. קח אותו. ורק ככה הכוס הצוות. עשי. קח אותו. לדעת פה בתנאים האלה צריך לחשוב ולעשות ציורים קצת יותר מהר, ככה מחשבה קצת יותר מהר מהרכב, טרמיקה לא יחכה לך ברומא, ולחשוב איפה כדאי לעשות פנייה.
ממש תבנה את צורת הטרמיקה, תבדוק איפה היא עילוי, היא נסחפת גם, וחזרה. כן. כן, תמשיך, יש שם, כן, תמשיך, היא כנראה נסחפה לכיוון טיפה צפון וטיפה תתקרב, טיפונת. אוקיי, היא בחוץ. זה החוצה, אולי שם נבדוק את, יכול להיות שיהיה לנו טרמיקה. תרגיש בדיוק כמה היא רחבה הטרמיקה. תרגיש, אוקיי. מספיק לך? כן. לא צריך לעשות זה חריף יותר מדי, כן. טרמיקה די רחבה. יפה מאוד. שים לב, שים מים. גם תחדור נגד הרוח. תחשוב איפה היא גם נסחפת, הנה, מספיק לך. שמור כיוון. אלדד, לא לעזוב דרקטים. או גלעד, לא לעזוב דרקטים, גלעד. גם תסתכל על במלך, תסתכלו בראש. 1, 2, 3, אתה יכול, אתה יצאת מהטרמיקה, הטרמיקה נסחפה אחורה. אז מהר, אתה תחזיק לכיוון הזה. אתה מפסיק לעשות סופנות. אם אתה רואה במינוס ולא ניגעת, אין טעם, עכשיו עשית סופנות של מיותרת. תקף לאזור שיש פה אילוץ. זה עולה 200 שקל ונפגע עם העיתון והנפת הדגל. ניתן לילד שיושב למסך, ניתן לו קצת כסף, תגיד שתיקח באמריקה. אבל רוצה לנסוע לטבריה. בעדינות בעצם יכול טיפול לנסות להתקרב, טיפונת להתקרב בצופים, בעדינות ממש גד. גל, עכשיו עשית פנייה מיותרת כיכרון בלי רוח. הנה, בסדר, אתה יכול לחזור גל. Андрюш, очень нежно. Смотри вперед, на старт. Отлично, Андрюш. Погода очень сильная, Андрей, ветер юго-западный, поэтому на север. מלאו חמה